לא, מה עשיתי? איזה טמטום. איזה טמטום. איזה כדור. איזה פולשיט. איכס. למה? מה אתה רוצה, אחי? איכסה. עשית יפה. איזה איכסה. פשוט גועל נפש. אין מילה אחרת. איפה, זה היה משחק הזה כאילו שלך. פה בכלל שאלה. איך הוא לא לקח את זה? איזה מגיל. איזה מגיל. איזה מגיל. נו, תעלו, תפתחו, יחרות. לא יותר מסוח. נו, באמת. באמת, איפה, אחי, יותר מזה? מה זה, הכל מגיע אליך, אה? לא מבין איך, איך ישר, כאילו המגן שלך ישר לוקח את זה, אני לא מבין את זה. איך הוא לא לקח לו את זה, מדי. לא, זה מובן, זה מובן. הכל מובן. זה כל הסיפור. הכל מובן. זה כל הסיפור. אלגוריתם מתהפך. אוהב אותך. זה חרף האלגוריתם. שמע, אחי, יש לך פה אלגוריתם איתך, אני לא יודע על מה אתה מדבר. לא יכול, הם לא זזים לי. אתה רואה? כן. זה לא נכנס, האמת שאני מופתע. קלין 80, בעיטה 99, כאילו. זה זווית לא זווית, בדרך כלל אלגוריתם נותן לך כאלה. פשוט. בלמים שלי לא קיימים. תכניס, אבל למה הוא לא מכניס? איזה שטויות, נו באמת. נתקע לו ברגליים, ראית? אין, ברור, מה? זה מעצבן זה. שחק נגד אלגוריתם ממש, כאילו. היית, מקודם הוא נתן לי להכניס דברים כאלה. תהיה בריא, סילבה. עם מצבים כאילו, לא... לא אפשריים בכלל, תראה אתה מכניס גולים, מה זה שטויות האלה? אה, מה קרה לך זה... אם זה לא אפשרי, אז מה אפשרי? אתה מבין? נו מה זה, לא עוצרים אותו, לא עוצרים אותו. שטויות. לא הולכים לשחקנים, לא הולכים לשחקנים שלך, הם כאילו לא רוצים לעצור אותו. ואלגוריתם איתך. בוא נה אחי, אני אומר לך, אני רוח רפאים. אני לא מבין את זה. תראה, רוחות רפאים. איזה חרטה. אני לא מבין את ה... וואי, זה פשוט משחק מסריח. אחי נמה. אתה מוביל לא סתם. אתה מוביל כאלגוריתם איתך. גולים של אלגור... נו, תראה, שחקן עומד והוא לא... אפילו לא חושב על... מה זה? די, זה מוגזם. נו, אתה מבין. אתה עושה את הזה שלך, אני רוח רפאים. אני עושה את האופיה שלי.
כל אופי שלי לקחת לי. פשוט עזוי. הנה, אתה מבין? רוח רפאים. פשוט רוח רפאים. וכן, יש לו פיזיקל. תקשיב, זה לא נורמלי. יש לו פיזיקל גבוה, אחי. מה זה קשור? אחי, נו, יש לי זה. יש לו בלמים גם עם פיזיקל מטורף, מה? איך הוא לא מעביר כזה כדור? אה, די כבר, די. כן, איזה פולש, איזה פולש. איזה חרטה, איזה חרטה. איזה שטויות. לא, תקשיב, תקשיב גם. איזה שטויות. פעמיים קיין בועט. אין לי כוח למשחק הזה. פעמיים קיין בועט מול שער, ולא שם בועט. אין לי כוח למשחק הזה. אחי, נו, מה, אתה שמת פה אשראי גדול. תשמע, היה פה. בוודאי. אני בהלם, אני פשוט בהלם. פשוט בהלם. אני פשוט בהלם. קיין מול שער פעמיים, ו... אין לי מילה. זה פשוט הזוי, הזוי, הזוי. אין לי מילה אחרת. היה פה יטוש, אחי, באמת, הרגתי עכשיו יטוש. כנראה זה מה שהפריע לי. נשים את זה פה. תקשיב, נראה לי, אנחנו עוד איזה 10 שנים שומעים את עצמנו, רואים את ההקלטות שלך, כאילו שהמשחקים שלנו. כל שאנחנו שומעים שלו זה אלגוריתם. נו, תתקדמו קדימה. נו, באמת, נו, באמת. וקלטת איך הם התרחקו ממך? מפחדים. מפחדים, אחי. וואי, זה פשוט תזוי. אבל זה ככה קורה בכל הגולים, גם בגולים שלך. גם בגולים שלך, גם בגולים שלי. זה כאילו... ה-AI דואג שזה יהיה גול. אין לי דרך אחרת להסביר את זה. אני מבין מה אתה אומר, אני גם... כאילו... אני מבין על מה אתה מדבר לגמרי. הנה, נגיד המסירה עכשיו. אם הוא היה רוצה שזה יהיה גול, הוא היה מעביר אותה. נו, מה? למה? למה ככה? למה כמו תחת? אופסייד, מה זה? מה? למה זה לא? בטח, מה? זה לא אופסייד, מה? אבל זה אדום גם צריך להיות. בטח, אדום גם תצילה. איזה בס הזה לקבל אדום על תחילת המשחק, כאילו. כן, אז יש לך, צריך לשבור את הרגליים ואת הידיים. תראה איפה ההגנה שלי, אין לי הגנה. אני לא יודע למה אין לי הגנה. נבדל. איך זה לא נבדל? מה? בטח, מה? באמת. תגיע, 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 כן. יש. איזה כן. איזה כן. בעלק שזה פשוט תזוי. אין לי מילים. אין לי מילים, נו. אני רץ, אני יודע שאתה הולך למסור לשם. אני רץ איתך לשם. אז עוד זה איכשהו שהוא לקח את הכדור, שגם זה לא ברור, כאילו. מהזווית שהוא הכניס, כאילו, וואי, מה זה? לא, כן, כי היינו טוב בזוויות כאלה. ושלמה שזה ייכנס? כמה אני החטאתי כאלה, בחייך? כמה הם החטאו לי כאלה? עזוב, נו. הם החטאו לי כאלה אולי איזה 10 במשחק הזה רק. מה זה? מה זה? תראה, תראה, הנה עכשיו האלגוריתם מתהפך. הנה, התהפך. מה זה? למה הוא מוסר ככה?
כל הסיפור. כל הסיפור. גול בנבדל, אבל בסדר, לא? זה היה עכשיו התקפה כישרונית ביותר. התקפה בנבדל, אבל בסדר. ככה ראש. הנה, תראה, שלוש שחקנים זה עבר. שלוש שחקנים עברו. מדהים. לא, מה הוא עושה? למה אני רץ? לרוץ. זה לא פאול, אני לא מאמין. לא, אסור לרוץ. זה בולשיט. תקשיב, עשיתי לו למסור שעה, אני מוסר, והוא לא מוסר. יו, תקשיב, זה לא נורמלי. אחי, הוא אשכרה לא עשה את הפעולה שעשיתי. זה טוב מאוד. איזה שטויות, וואו, איזה שטויות. זה טוב מאוד. איזה שטויות. אני עושה לו למסור, אני עושה לו למסור שעה, שעה, אני לוחץ על ה-X, הוא לא עושה כלום. צריך לשלוח לתיקון אצל מרמור. זה לא, זה לא קשור השאלה, זה אלגוריתם פה, זה לא השאלה. אוקיי. מה לא השאלת? רגע, מה נשים פה? נשים ככה, יאללה. לא פשוט, לא פשוט, האלגוריתם פה עכשיו השתולל לטובתך. עכשיו הוא הולך ממש להשתולל. בוא נגיד עכשיו שמה שעשיתי זה כאילו לחפור לעצמי את הקבר ממש. אלגוריתם, הוא מסתר את זה לא טוב, אלגוריתם. למה ככה אבל? למה ככה? למה אין לי הגנה? אני לא מבין את זה. מה עשית לי לקבוצה? כן, זה גול. זה ברור, אין. כאילו, זה לא משנה מה אני עושה בכלל. זה לא משנה מה אני עושה. תראה, פשוט הזוי. כאילו אשכרה רוח חפאים מולך, אני לא מבין את זה. לא מבין את הדבר הזה. מגיע לך. איך הכל מגיע לך? תראה. זהו. מה זה? מה זה? מה זה? בולשיט. איזה בולשיט. לוקאקו, אחי. איזה בולשיט. שחקן של רגעים גדולים. איזה שטויות. עכשיו אלגוריתם מתערב לטובתך. תשמע, מה כן, תאמין לי, לא רק הייתי יכול להיות בנעליך ליום אחד.